בפתיחת העונה ננו מרקוביץ' שהיה אמור להיות הברומטר של עולם. מרקוביץ' סיפק את הסחורה מבחינת נקודות, אבל התקשה לחבר את הקבוצה ביחד. בק ג'ונסון היה מצוין במשחק הראשון של מכבי נגד אילת עם 21 נקודות. אבל כבר אז התגלה שלא קשה להוציא אותו משליטה. אמיר כץ עם יד מאופסת במחצית הראשונה שמר את אילת בתמונת המשחק. מכבי שלטה מתחת לסלים עם 38 כדורים חוזרים מול 20 בלבד של אילת. המשחק הוכרע בחמש הדקות הראשונות של המחצית השנייה, והאלופה רשמה ניצחון כאן 98-87.